עכשיו, שימו לב לזה. הוא צלצל אליי יום אחד לביתה. אני לא האמנתי, זה איש מהרדיו מצלצל אליי. זה אלי לפיד! אלי לפיד! יושב לי כאן כבר אלף שנים מביט באנשים שעוברים יש לי צו, כן, זה מה שיש לי כל מה שיש לי ואנשים עוברים אני כבר צו, איזה אלף שנים גם לי יש אנשים שעוברים יש לי איש, כן, זה מה שיש לי כל מה שיש לי זה שמן אחד עליי הנה הוא האיש מהרדיו, אלי לפיד, שלום. שלום עידן. מה שלומך? מה אנחנו שומעים בסדר בעצם? בסדר גמור. תשמע, זה סינגל שלישי, במסגרת המחווה שלי למוזיקה הישראלית, אחרי שעשינו מחווה ללהקות הקצב וללהקת הנחל, עכשיו אנחנו עושים מחווה לחבורת לול, ואספנו את חברים של אריק, את מוני מושונוב, דורי בן זאב, רוב אקסלי ומישה סגל, מכל העולם, תשמע, מי שעשה גלן בלוס אנג'לס עכשיו, ורוב אקסלי במיאמי, והקלטנו שיר יחד, שיר האמת, קצת לא ממש רציני, הייתי אומר איתולי אפילו. חלק מהחן. חלק מהחן, והרבה אנשים הרימו גבה ואמרו לי, מה לך ולשיר הזה? אמרתי, ההפך, בוא נצחק איתו. ויצא משהו נחמד בקצב הרגעי. ואפשר לראות את הקליפ שעשה אילן לאוי, ורואים אותנו נהנים באולפן. אז בואו נצרף לשיחה הזאת מקליפורניה הרחוקה, נכון? וואו. מישה סגל, שלום. בוקר טוב, ערב טוב. בואו נקשור אותך לסיפור הזה. אלי, קודם כל ספר לנו על תפקידו של מישה בפרויקט, ואז ניתן לו, אתה יודע, להשתתף ולומר את דעתו על מה שקרה שם. תראה, מישה סגל הוא אחד החברים של ארי, הוא כתב לו חצי מהאלבום פוזי, שיצא ב-1969, וגם את הצד השני של התקליטון, אתה יודע שהאיש על הצו הופיע רק על גבי תקליטון. בגלל זה הוא לא הושמע אף פעם ברדיו. מדהים. ובצד השני יש שיר שנקרא הדוד סם, שמישה סגל התחיל אותו, אתה זוכר את זה, מישה? כן, בערך. זה כמו חלום רחוק כזה, זה... אני בערך... I never forget you, אמר הקונסנט. נכון. תודה, הזכרת לי. כן, מישה, קח אותנו לפרויקט הזה, למיזם הזה של אלי, ולהשתתפות שלך בו דרך ציון ה-80 לאריק איינשטיין. אני מניח שזה מחזיר אותך אחורה. לחלומות שהם אולי עמומים פחות, נכון? פרויקט הזה היה חלק מלול, ואני... אני הוזמנתי ללול ולא שהייתי בפרויקט הזה הרבה זמן והתרומה שלי באמת הייתה דוד סם ואני חושב ששרתי איתם כמה דברים וזה היה אחד מהם מה אני יכול להגיד על אריק שלא אמרו אומן נדיר, בן אדם נהדר עם לב חם הוא נתן לי ברק גדול מאוד בתקופה ההיא נמשיך בעניין הזה, אלי, ואתה משגר אליי במרוצת השבוע הזה, קטע של שלום חנוך, שבו הוא שוחח איתך בתוכניתך כל ההתחלות. כן, ככה נזכרתי, אני זוכר ששמעתי לו את השיר הזה, והתגובה שלו הייתה מאוד הפתיעה אותי, משום שהשיר הזה באמת נכתב כלאחר יד, מתוך איזושהי התגוננות שלו, מדברים שאורי זוהר אמר לו, כי אורי זוהר היה, הוא לא היה שתלטן, אבל הוא היה... דוחף. המאתגר. הוא כן היה שתלטן. מאתגר. כן היה שתלטן? מה אתה אומר, מישה? כן, תראה, זה בגלל אורי זוהר ההוא, אני מדבר על אורי זוהר של לפני הטרנספורמציה. זה בזכותו שאני בעצם הפסקתי לעבוד עם שבלול, כי בעצם הם רצו שאני אעשה את הסרט. אלי, אתה זוכר מה היה הסרט? כן, היה שבלול. כן, זהו, שבלול. אז זה בגלל אורי שעזבתי את... בואו נשמע את העדות, אלי, כפי שמספר לך, שלום חנוך, הנה זה בא. ישנו פסל מפורסם כזה, אני לא יודע מאיפה הוא בדיוק באיטליה ומי עשה אותו,
של איש שיושב על צו ומשתין. זה מין מזרקה כזאת. היינו צריכים חומרים לתוכנית הזאת שנקרא עלול, ופה ושם לחצנו קצת, אתה יודע. אני איכשהו זוכר את אורי באזור. למה? אתה לא יכול לכתוב משיר על התמונה הזאת? אמרתי, אני כן יכול. אז תכתוב, אז כתבתי. אבל זה מקסים דווקא. מה שאתה תיארת כשתלתנות, אני חושב שאלי, הגדת גרי יותר טובה, כי אלה החומרים הפשוטים שמהם... הוא ידע לדחוף את האנשים. אמר אלתרמן, נכון? מחומרים פאותים עשויות אגדות, כן? אז כך זה היה. כן. מי שסגל מצטנע, כי הוא כתב שירים נהדרים בפוזי, כמו כמה חם, כמו ילדה ספור, כמו אברהם ושרה, היו היה, איזה יצירה, איזה יצירה זאת. כן, תודה, תודה. תראה, בקשר לשיר הזה, לאיש על הצו, זאת הייתה תקופה שאומנים יכלו לעשות כל מה שהם רצו. אני חושב שזו תקופה כזאת של השפעה של הביטלס ושל רוק אמריקאי. חברות התקליטים לא תרבו כל כך. וגם המנים וגם המפיקים וגם הזמרים בעצם עשו מה שעלה על ליבם. והשיר הזה זה אחת התופעות האלה שלא היו קורות היום, אבל אורי אמר, אני לא ידעתי את הסיפור הזה, אתה יודע, שאורי אמר לשלום ושלום אמר, טוב, אני יכול לעשות את זה, והם עשו את זה. וזה היה אחד הדברים התמימים, הנהדרים של אותה תקופה, והשיר הזה הוא בעצם... מניפסט של התופעה הזאת. טוב, זה חשוב מאוד בעיניי, מכיוון שאתם יודעים, אני גדלתי על רצועת המערכונים ברשת ב' בשנות ה-80, לאו דווקא בשבת, גם בצהריים היה את בת צחוק, לא הרבה זוכרים את זה, ושם השמיעו את המערכון מלול המפורסם עם העולים לארץ, ואתה לא מבין עד שאתה חוקר באמת מה זה היה לול, ואז אתה מגלה שזו הייתה חבורה, ואז אתה מגלה שהם עשו ספשלים, ולא רק ספשלים לטלוויזיה הישראלית, אלא גם סרטים. בקיצור, זה מעביר את האפשרות, אם רק אדם אחד יקבל את המורשת הזו, ואני בטוח שיקבלו עוד המון, אבל אם רק אדם אחד יתחיל לחקור את כל הסיפור ולדעת את מה שאנחנו אולי כבר יודעים וקצת שכחנו, אז אני חושב שבזה דייך, אלי. מה הדבר הבא? אתה יודע, עידן, מעבר למהפכה המוזיקלית, גם הייתה מהפכה בהומור, כי בשנות ה-60 היה הגשש החיוור. הגשש החיוור, אפשר לשמוע ולצחוק מהמערכונים שלו רק ברדיו, לא חייבים לראות. ברגע שנכנסה הטלוויזיה, זה נתן מימד אחר, ופתאום ראית את חילון תנך, פתאום ראית את העולים החדשים, וראית עם התלבושות, וזה היה שונה, זה היה אחר. יפה. גם בתחום הזה של... יכול לספר לך גם איך נדלקתי על העניין של מוני, משום שבפזמון יש שם ככה זהו זה. הבנתי אותך. הכל ברור עכשיו. טוב, מה הדבר הבא לי ככה לסיום, מה שאתה מתכנן לנו במסגרת המחירות? אני מתכנן, אני עוד לא יכול לדבר על זה, התחלתי כבר לדבר עם אנשים על העניין הזה, אבל אני רוצה להגיד תודה רבה לאנשים שתרמו למחווה המוזיקלית הזאת, כי בשלושת הסינגלים האלה, תראה איזה מתופפים ניגנו. בראשון ניגן מאיר ישראל, בשני ארלה קמינסקי, בשלישי אנון לילל, קלידנים, אלדד שרים, אלונה טוראל, ועכשיו משה לוי. זה גדולי הדור. אלי מגן, אלון עולה ארצ'יק. זה פשוט מדהים, אני יכול גם להגיד גיטריסטים, חיים רומנו, שלמה מזרחי, בודגוב. זה פשוט מדהים, כשכולם באו בהתנדבות, כי זה בעצם הפרנסה שלהם, אבל הם ראו בפרויקט הזה, במחוות האלה, דבר מאוד מאוד חשוב, ותודה רבה להם. יפה. ואני רוצה גם להזכיר את המעבד המוזיקלי, שכל הפרויקט זה קובי אושרת. מצוין. אז מישה סגל בלוס אנג'לס, אלי לפיד כאן בארץ, מחווה ללול, לארי קיינשטיין, אורי זוהר וכל החברים, היו שם עוד הרבה הרבה. תודה רבה לשניכם. תודה עידן, תודה לכם. Nobody's gonna move me. I was put here for a long time and I was meant to stay.